פרק ל"ח. ויהי בעת ההיא, וירד יהודה מאת אחיו, ויית עד איש עדולמי ושמו חירה. וירא שם יהודה בת איש כנעני ושמו שוע. ויקחיה ויבוא אליה. וטהר ותלד בן, ויקרא את שמו ער. וטהר עוד ותלד בן, ותקרא את שמו אונן. ותוסף עוד ותלד בן, ותקרא את שמו שלה, והיה בכזיב ולידתה אותו. ויקח יהודה אישה לער בכורו, ושמה תמר. ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדוני, וימיתהו אדוני. ויאמר יהודה לאונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה, והקם זרע לאחיך. וידע אונן כי לא יהיה הזרע, והיה אם בא אל אשת אחיו, ושיחת ארצה, לבלתי נתן זרע לאחיו. וירע בעיני אדוני אשר עשה, וימת גם אותו. ויאמר יהודה לתמר כלתו, שבי אלמנה בית אביך, עד יגדל שלה בני, כי אמר, פן ימות גם הוא כאחיו. ותלך תמר ותשב בית אביה. וירבו הימים, ותמות בת שוע אשת יהודה. וינחם יהודה, ויעל על גוזזי צונו הוא, וחירה רעהו העדולמי תמנתה. ויוגד לתמר לאמור, הנה חמיך עולה תמנתה לגוז צונו. ותסר בגדי אלמנותה מעליה, ותכס בת צעיף, ותתעלף, ותשב בפתח עיניים, אשר על דרך תמנתה, כי ראתה כי גדל שלה, והיא לא ניתנה לו לאישה. ויראיה יהודה, ויחשביה לזונה, כי כיסתה פניה. ויית אליה אל הדרך. ויאמר, הבה נא אבוא אלייך, כי לא ידע כי חלתו היא. ותאמר, מה תיתן לי, כי תבוא אלי? ויאמר, אנוכי אשלח גדי עזים מן הצאן. ותאמר, אם תיתן ערבון עד שולחך. ויאמר, מה הערבון אשר אתן לך? ותאמר, חותמך ופתילך ומטך אשר בידיך. ויתן לה, ויבוא אליה, ותהר לו. ותקום ותלך, ותסר צעיפה מעליה, ותלבש בגדי אלמנותה. וישלח יהודה את גדי העזים ביד רעהו העדולמי, לקחת הערבון מיד האישה, ולא מצאה. וישאל את אנשי מקומה לאמור, איה הקדשה, היא בעיניים על הדרך. ויאמרו, לא הייתה בזה קדשה. וישוב אל יהודה ויאמר, לא מצאתיה. וגם אנשי המקום אמרו, לא הייתה בזה קדשה. ויאמר יהודה, תיקח לה, פן נהיה לבוז, הנה שלחתי הגדי הזה, ואתה לא מצאתה. ויהי כמשלוש חודשים, ויוגד ליהודה לאמור, זנתה תמר כלתך, וגם הנה הרע לזנונים. ויאמר יהודה, הוציאוה ותשרף. היא מוצאת, והיא שלחה אל חמיה לאמור, לאיש אשר אלה לו אנוכי הרע. ותאמר, הכרנה, למי החותמת והפתילים והמטה האלה? ויקר יהודה ויאמר, צדקה ממני, כי על כן לא נתתיה לשלה בני, ולא יסף עוד לדעתה. ויהי בעת לידתה, והנה תאומים בבטנה. ויהי ולידתה ויתן יד, ותיקח המיילדת ותקשור על ידו שני לאמור, זה יצא ראשונה.
ויהי כמשיב ידו, והנה יצא אחיו, ותאמר, מה פרצת עליך פרץ? ויקרא שמו פרץ. ואחר יצא אחיו, אשר על ידו השני, ויקרא שמו זר.